לכמה שעות מילאו צלילים אחרים את מסדרונות בית החולים סורוקה. יפה, מאוד מאוד יפה, מאוד. חופש פורים שעת בוקר מוקדמת יחסית, ו11 בני הנוער המוכשרים שלפניכם העדיפו לבלות את זמנם הפנוי כאן, במקום שמעדיפים בעיקר לברוח ממנו. ולא, הם ממש לא מרגישים שהם נאלצו לוותר על משהו טוב יותר לעשות. אין שום דבר שיותר מצליח מאשר לתת משהו למישהו. כשזה לא סתם, אוי טוב, נו, אז אני אופיע פה והם יקשיבו לי. לא, אני אתן להם חלק מהשמחה שלי כי באתי לשמח אותם. כאילו אני סובלת, להפך, אני ממש נהנית כאן. כאילו, זה ממש כיף גם להיות עם חברים. לא כל כך שמים לב שאנחנו תורמים, כי כולם כאילו כל הזמן, יאללה, בוא נעשה, בוא נעשה, בוא נעשה. ועושים הכל בכיף. הם מנגנים יחד כבר כמה שנים, כל אחד ממקום אחר בארץ, נפגשים בעיקר בחופשים, להופעות מוזיקליות בהתנדבות, בעיקר כדי לשמח במקומות שבהם קשה לחייך. זה יפה, שהם חמודים, שהם מתמכים אנשים שנמצאים פה הרבה זמן והם רוצים להיות בבית. אני כבר שבוע פה, בלי טלוויזיה, בלי רדיו, בלי מוזיקה שאני מאוד אוהבת. מוזיקה פשוט שיקחה לי את הכאבים ואני שכחתי שאני חולה. קודם כל שמעתי את הצליל של הפסנתר. מאוד מאושרת לראות את הנוער של היום שגם משתתפים ועוזרים גם לחולים וגם לאנשים שאין להם כל כך מצבי רוח לפעמים, אבל זה טוב. מהמוזיקה צריכים ליהנות גם אנשים שהם לא יכולים להגיע לקונצרטים ולא ללמוד ולא לשמוע מוזיקה. המוזיקה מגיעה לכל בן אדם לליבו ונותן לו להרגיש יותר טוב, ולכן אנחנו נמצאים כאן. בימים בהם המשפט הנוער של היום נאמר בעיקר בתסכול, יש גם לא מעט במה להתגאות, למרות שיש גם מי שקצת מפסיד מהעניין. ההורים ממש מפרגנים, אבל לפעמים כשיש חופשים קצרים כמו כאילו פורים שזה יומיים, אז גם הם רוצים להיות איתנו. הקונצרט הבא שיארגנו יהיה בחופשת הפסח, בזמן שאחרים בני גילם כבר מחפשים איך להעביר את הזמן, להם ברור שבמקרה שלהם זה לא יהיה בבגד ים. זה אולי איזה סרטה קטנה שיש לנו, אבל אנחנו אוהבים את זה.